בדרבי, בקושי, על הפועל. עכשיו מתחילים, אדום, גלבוע, צהוב. אבדיה נמצא שם טוב, הנה המתפרצת של מכבי תל אביב, ארבעה שחקנים, אבל יש שם עדיפה טובה של יאנג. הנה המתפרצת של גלבוע, והנקודות הראשונות לערב הזה. נעצר שם, וויל ביקין קדימה להתקפה, ארבעה שחקנים כבר במתפרצת מול שלושה בהגנה. הנה נקודות וגם עבירה דורסי עם השתיים. וויל ביקין מקבל את זה, בורח שם מתומסון. לזריקה ותופר את השלושה, סקוטי וויל ביקין. עכשיו ללכת פנימה, נגמר בידיים של דני אבדיה. שוב מכבי תל אביב עם ההתקפה אמירה, יש לו את אוטלו אנטר ואבדיה עד הסוף! זה מן הכלל, איזה מעלה. דורסי יכניס, וויל ביקין 3-2 מרחוק, נכנס עם הלוח, וואו, חד ענק. וויל ביקין מסיים רבע ראשון, נגד 24 נקודות, וויל ביקין כמו ים הדר ברבע הגמר, גם הוא צריך לבקש סליחה על שלושה עם הקרש. גם שחקן ההתקפה במקרה הזה דני אבדיה הופתע שנשרקה עבר גם נקודות וגם עבירה כמו נצמד לו לגוף תמיד, אבל למרות הסל, זו זריקה לא טובה, ג'יי קוי צריך ללכת איתו בתוך דורסי שניות, שתי שניות, לוקח שלשה וקולע על אוטומט. אבל כשהולך כולם אומרים תודה, גם דורסי עם יכולת אישית. המשחק 7 נקודות ב-7 דקות בגלבוע גליל זה פחות טוב. עם להתקפה, מה אתה מסתכל? הנה יציאה. תומסון רחוק והשלשה שלו נכנסת טוב. נעזר שם בחסימה של אוטלו אנטר כדי לדפוק את השלשה הזו והייתה עבירה מכיוון שאני לא טועה זה היה איך הנוכי מפתיע כמובן וויל ביקין לאוטלו אנטר איפה ההגנה של גלבוע גליל לובין ייקח פסק זמן ובצדק 41 וויל ביקין לאבדיה לוקח עכשיו את הכדור הזה עד הטבעת ושם את השתיים שלו ומכבי תל אביב מתחילה דרום קלו ירו תומסון עודף את זה, אבל אבדי הראשון נשמט לו הכדור, הנה קולמן קדימה עכשיו להתקפה מאז כל הדרך, הוא מסיים בנקודות ראשונות לקולמן היחיד מצטרזים נצליח את המערי עד הטבעת עושה את זה נהדר וכהן, עלי המערי את זה קשה לחסור וויל ביקין, מרחוק, יאללה איך הוא ברח לו מה שנקרא, היה 8, מחליט לקחת אותו, 5-4 לישון ההתקפה, 3, תומסון, מוציא את זה להתחזיף, לשלשה, בום! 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 לוקח עכשיו את התחזיף, אל הטבע, אתה כלום את זה בחוד, גלבוע עם אפשרות להשפוט את התוצאה הזאת, יאנג לוקח את זה, עובר, וויל ביקין, עד הסוף, אוי, זה סיפור איזה גג של דני אבדיה ברגע קריטי של המשחק יאנג כבר עובר את וויל ביקין טיימינג מושלם דני אבדיה היא תפגוש את ראשון לציון בגמר וויל ביקין, 5 שניות קלו ירו, דורסי חופשי מכוון וכל הסל ענק אחראי לכל הפעולות הטובות של גלבוע בדקות האחרונות אנחנו בדקה האחרונה של המשחק איזה אסיס של יפתח זיו פאול בסן אנדואן יפתח זיו שהוא עשה כאן לקח את הריבון בצד השני לוקח את הכדור על הרצפה בין שניים רואה את מיטשל אסיסט פנטסטי 7, 6 שניות התקפה של עונה 5 שניות 4 שניות בואי לכן ורחוק הכדור הזה נכנס ווילה שעד שלו 81-78 לא נגמר עם המהלך הזה על השמירה לוקח מתרומם ווינר שאט כמו בספר אבל 2 שניות 7 עשיריות איזה שלשה תשמע מסתכלים עליו דווקא בתחילת ההתקפה רצו אליו שני שחקנים להוציא לו את הכדור הכדור הזה ילך ל דני אבדיה שדוחק שם יד תומסון לוקח זריקה מחצי מגרש זהו 81 מכבי תל אביב 78 גלבוע גליל גמר 2020